סולנים בסערה. סדרה של 7 קונצרטים נפלאים, רבגוניים ואיכותיים, בהשתתפות סולני התזמורות הטובות בישראל. למעלה מ-300 מוזיקאים וסולנים בינלאומיים מהארץ ומהעולם, בתוכניות קלאסיות אטרקטיביות. לראשונה במוזיאון תל אביב לאומנות, המוזיאון מציג תוכניות סימפוניות עם מעל 65 נגנים וסולנים על הבמה, בתוכניות בלעדיות ובהפקה עצמית. בין היצירות אשר יבוצעו, הקונצ'רטו לכינור של צ'קובסקי, הקונצ'רטו לכינור של מנדלסון, הפנטזיה לכינור ותזמורת מתוך אופרת קרמן, הקונצ'רטו לצ'לו מאת אדגר, וריאציות רוקוקו לצ'לו ותזמורת מאת צ'קובסקי, הקונצ'רטו לפסנתר מספר 1 של ליסט, קונצ'רטים לפסנתר מאת שופן ומוצרט, ועוד שלל יצירות ידועות שאסור להחמיץ. בהשתתפות כמה מהסולנים המרתקים ביותר בעולם כיום. נא לפנות לקופת המוזיאון, טלפון 03-607-7070 או בדואר אלקטרוני.